אני דיינה בן צבי מורה דרך להגשמה עצמית. ואתם כבר קיבלתם הרבה מאוד טיפים ממני, הרבה מאוד מסרים דרך הסרטונים, דרך הכתיבה. אבל הפעם, בסרטון הזה, אני רוצה לבקש משהו מכם, וזה בשבילכם. אני באמת מצלמת הרבה מאוד דברים על כל הנושא של הגשמה, הצלחה, מימוש עצמי והכל, כי כל העולם הזה של אימון אישי והגשמה עצמית הוא כל כך גדול, כל כך רחב. אבל הפעם אני רוצה שזה יבוא מכם, לשמוע מכם איזה נושאים מעניין אתכם. מה הייתם רוצים שאני אצלם על זה סרטון? מה הייתם רוצים שאני אכתוב על זה יותר לעומק, ארחיב על זה לעומק? אז מה שאני רוצה לבקש מכם, כשאתם מקבלים את המייל הזה, אתם פשוט עושים השב למייל, מחזירים לי איזשהו נושא, אחד או שתיים, משהו ספציפי שמאוד מעניין אתכם, שהייתם רוצים לקבל קצת יותר פרטים, לשמוע קצת יותר מידע על זה, שהייתם רוצים שאני אצלם על זה איזשהו טיפ, או אכתוב על זה איזשהו מאמר מסוים. אז זו הבקשה שלי אליכם. אז בבקשה, קיבלתם את המייל הזה, תעשו השב, פשוט תכתבו לי מה מעניין אתכם, איזה נושא ספציפי. אני מאוד אשמח לקבל את העזרה מכם, וכמובן גם כן לתת מענה לכל מה שיהיה לכם לשאול. אז אני דיינה בן צבי, מורה דרך להגשמה עצמית. מאחלת לכם יום פשוט מקסים, ותודה רבה. ביי ביי.